אני אולי אצטרף פה, אני אציג את עצמי, אני הלל, אני אכן פסיכולוג קליני, וגם בהכשרה שלי אני פסיכואנליטיקאי ממכון תל אביב לפסיכואנליזה בת זמננו, והיכרות עם ירון היא ממושכת. בהמשך לדברים שלך, ירון, אז חשבנו שהמצב הזה שמתחיל ממקום מיטיב של הכלה והתגייסות ונוכחות, של מנהלת צוות עובדים, מנהל פנימיה, הורים במשפחה. ההתגייסות הזו היא בוודאי התגייסות שמטיבה ומכילה, ובאיזשהו שלב יש לנו איזה מושג שהגולם קם לפעמים על יוצרו, ועל זה אנחנו רוצים לדבר קצת. בשפה המקצועית נעשתה בהבחנה בין לידי ריאקשן לבין ריספונסיבנס. ריאקשן זה מעין תגובתיות, לבין המילה responsiveness שמקופל בתוך המילה responsibility. וההבחנה היא בין איזה משהו שאדם נאלץ לפעמים להגיב מהר, או שיש מצבי לחץ או מצבים משתנים, לבין היכולת שנייה לעכל משהו, להיות עם הדבר הזה, ואז להחזיר את זה חזרה בצורה יותר מעובדת. בשפה המקצועית הפסיכולוגית, זה משתייך ומתקרב גם לעניין של השלכה הזדהותית או הזדהות השלכתית. בצורה אחרת, ביון ידבר על אם אנשים מכירים את המושגים של ביון, חלקיקי הבטא, זה החלקים הלא מעובדים שהם פעילים בתוך אדם, בתוך קבוצה, ויש צורך להקל את הדברים האלו, להיות איתם לפני שאני מחזיר אותם. אלא מה, כמו שירון, אתה מתאר במצבים משתנים, במצבי לחץ ובאי ודאות, אז יש בדרך כלל פחות זמן, ולפעמים גם טוב שככה, שיפעמים צריך לפעול מהר ולא להשתהות על הדבר. ולכן אנחנו נמצאים באיזשהו מקום שמצד אחד יש חיוניות להגיב, ומצד שני אנחנו כבר מתחילים לייצר פוטנציאל לבלגן. מה שאנחנו לפעמים קוראים לזה לחץ ללחץ, משהו כזה. ועל הדבר הזה רצינו קצת לחשוב איך זה בא לידי ביטוי, גם בתוך ישיבות צוות שצריכים לקבל החלטות, והאם יש דברים שאפשר לעשות שלא מתעלם מהצורך בתגובתיות, ומצד שני שזה יהיה באיזשהו אופן שזה יהיה באיזה responsibility, באיזשהו אופן של תגובה עם אחריות. אם אני מבין אותך נכון, הלל, בעצם מה שאתה אומר זה שהלחץ על הלחץ, או כמו שהגדרת עכשיו, התגובתיות, היא בעצם זה שגם אם הצוות נפגש, המפגש בין אנשי הצוות הוא מפגש שהוא מלחיץ, כי בעצם כשאני נפגש עם איש הצוות, או המבוגרים נפגשים במשפחה או בבית, כל מה שהם עסוקים בו זה לייצר מציאות או לבנות מציאות כל הזמן. זאת אומרת, אין מרחב, אין מקום למחשבה, אין מקום לדיון, יש איזו תחושת חנק, והיא מגבירה את התפיסה שבעצם אין שום דבר חוץ מהמציאות. זאת אומרת, ככל שאני עסוק יותר בקבלת החלטות והיישום של ההחלטות, בעצם אני מגיע למצב שבו הדבר היחידי שקיים זאת מציאות. כל הזמן יש מציאות שצריך להגיב לה וצריך להיות בה, יש אין הפרדה ביני לבין המציאות. זאת אומרת, אין אפילו מציאות אחרת. וזה מזכיר לי בצורה אסוציאטיבית את המושג של חז"ל של פת בסלו. פת בסלו, הכוונה היא לאדם שבגלל שהוא יש לו פת בסל, זאת אומרת לחם בסל, הוא יכול להחזיק רעב, הוא יכול להחזיק את הכאן ועכשיו, כי הוא יודע שהפת בסלו תגיע והיא אצלו ביד. אבל הסיטואציה שאנחנו יכולים להיות בה, או יכולים לזהות אותה, שיש רגע מסוים שבו אני אפילו לא מרגיש שיש לי אופציה אחרת. וככל שאני מרגיש שאין לי אופציה אחרת, והמציאות הקונקרטית היא הדבר היחידי, כך תחושת המחנק הנפשי גדלה וגדולה. ואז מגיעים ההתפרצויות, הצעקות, האלימות, העייפות המצטברת, שבסופו של דבר מצמצמת יותר ויותר ומתפרצת בצורה שיכולה לשבור משהו. וכל המטרה שלנו, גם אם זה לא מגיע לאלימות, החשיבה הקונקרטית, יש לה סכנה שהיא מתחילה לצמצם אותנו, כמו שאמרת לפני כן, לאיזה נוקשות במציאות שמפספסת משהו אחר שיכול להיות מעין אוויר, יציאה החוצה מהלחץ הזה.
ולכן בעצם אנחנו נשארים באלמנט חד-ממדי. ואז זה השלב הראשון, שאני מאמין שלכל אחד יש אותו גם ביום-יום, וככל שהלחץ גדל וככל שצריך למלא יותר את אי-הוודאות, ככה האלמנט הזה מתקיים יותר ויותר. ואז יש רגע שבו הלחץ כל כך קשה, ואז בצורה מודעת, או שבצורה לא מודעת, אנחנו עוברים למצב השני, שבו אנחנו פשוט יוצאים החוצה. אנחנו לא יכולים יותר. אנחנו חייבים להתרחק בעצם מהסיטואציה ולצאת החוצה. גם פיזית, אבל גם נפשית. ואז נוצרת הסיטואציה שבה אני יוצא, אני חייב סיגריה, אני חייב לשתות קפה, אני חייב להיות בוואטסאפ שנייה, אני חייב להוציא את הכלב, אני חייב לזרוק את הזה, ואני צריך לראות את מזג האוויר, אני צריך לראות אם יש מטוס באוויר, למרות שברור שאין מטוסים באוויר, כי אין לאן לטוס ואין מי שיחזיר אותנו גם. והסיטואציה הזאת היא מורכבת, כי היא מעניינת בגלל שבאופן עקרוני, הריחוק או הקונוטציה שלנו, הריחוק היא קונוטציה לא חיובית. זאת אומרת, אני מתרחק, מה אתה מתק? היא קונוטציה מאוד מאוד יכולה להיות שלילית. אבל יכול להיות, וזו נקודה מאוד מעניינת, שדווקא האלמנט הזה שאני בורח, שאני יוצא, שאני מתרחק, בצורה פרדוקסלית זו הזדמנות. כי למעשה, רק כשאני רחוק, רק כשאני מתרחק, אני יכול לראות את המציאות מקרוב. זאת אומרת, זה פרדוקס מאוד מעניין. דווקא כשאני יוצא החוץ השנייה לשתות קפה, אני יכול להסתכל על הסיטואציה שהייתי בה, כי כל זמן שאני בסיטואציה, אין לי אופציה, היא רק חד-מימדית. ודווקא הריחוק והיציאה החוצה בצורה מודעת או לא מודעת, יוצרת וטומנת בה הזדמנות מאוד מאוד גדולה. במובן הזה... סליחה, תמשיך. כן, אני רק רוצה להגיד עוד משהו אחד. במובן הזה עולה לי הביטוי של חז"ל שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. זאת אומרת, הרבה פעמים נפשית בסיטואציה המשפחתית, ההורית או אפילו הזוגית, אנחנו בורחים שנייה. עכשיו, אנחנו, האמפתיה לבריחה שמה היא קריטית, כי כשאני בורח, אני מבין סוף סוף שאני בורח לא כדי להתרחק, אלא כדי להתקרב. והיכולת להחזיק את הפרדוקס הזה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה, הוא קריטי מאוד מאוד מאוד, בשביל, כמובן, לחזור בצורה אחרת ושונה לחלוטין. רצית להגיד משהו, הלל? שהדבר הזה שאמרת בהתחלה, הוא הרבה פעמים קורה בתוך צוותים, או בתוך משפחה, או בתוך זוגיות, לא באופן מודע. זה לא מישהו אומר, וואי, אני מרגיש מצומצם, אני צריך אוויר. אלא לא, פתאום אני שולף את הפלאפון ובאמצע הישיבה מתחיל להקליד. או פתאום אני יוצא לעשן סיגריה, עם המשמעות ההפוכה של הסיגריה, שאני לוקח אוויר בזה שאני מעשן. ולכן הדבר הזה שאני חושב שאתה מתאר, הוא נורא מחייב, כמו שאמרת, אמפתיה, גם של האדם עצמו לעצמו, וגם של ראש הארגון או ראש ישיבת הצוות. עכשיו, זה תרגיל מורכב, כי מצד אחד אנחנו אומרים, בואו תסתכלו על הסו-קולד בריחה כדבר חיובי, למרות שאולי זה שובר את הסטים. לכן יש כאן אתגר צוותי מאוד מאוד לא פשוט, אבל כן לפחות בראש, שאם אני רואה שאנשים יוצאים החוצה, ואנשים יוצאים ושוברים סטים, יכול להיות שהדבר הזה הוא לא קשור להתנגדות, אלא הוא קשור באיזה חיפוש לא מודע, אחר אוויר, ואחריו ניסיון להסתכל מהצד על הקונקרטי. הרי אם אני בתוך המהומה, אני לא יכול להרים את הראש, אבל אם אני מהצד, אני יכול להסתכל על הדבר. אז בשפה המקצועית יכולים, יגידו שזה מה שנקרא reframing, כאילו להסתכל על זה ממסגרת אחרת, בעיקר זה מוטל על אחריות של ראש המסגרת, או האחראית על המסגרת, יחד עם זאת, זה גם מותר לכל אחד ואחד למודעות הפנימית. אחד הדברים שחשבנו עליו הוא הנושא של הומור. וגם הדבר הזה של חוש הומור, אם יש מישהו בצוות שכל הזמן מספר בדיחות בזמן של משהו רציני, ברור שהדבר הזה הוא יכול להיות גם התקפה על החשיבה, והוא יכול גם להפריע לצוות. אבל אם אני יכול לחשוב על האפשרות של לספר בדיחה, הוא איזה ניסיון רגע,
לא רק לשבור את המתח ולא רק לברוח, אלא הוא איזה ניסיון רגע להסתכל על הדבר מהצד. כי החוש הומור, גם לפי קוט, זה אחד האפשרויות שבו האדם יכול לעבור לאיזה מימד רוחני יותר רחב על העולם. אם אני, יש לי הומור למצב, או הומור על עצמי, אז בעצם אני לא מקבל את הדבר באופן בלעדי אחד אחר ערכי שלו. אני מדגיש את ההבדל בין הומור לבין סרקזם או בין ציניות. זה כבר אלמנט אחר של הדבר. למרות שהיינו אומרים שגם אדם ציני מחפש דרך הציניות את ההומור שמחפש באיזשהו אופן לאתגר את החד-חד ערכיות של הדבר. עכשיו, כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם הם אתגר מאוד מאוד גדול, כי יש רגע בוודאי שזה תוקף את הקבוצה, אבל יש רגע אחר שהיציאה החוצה ופנימה לא תוקף את הקבוצה, וזה נורא בראש המתבונן. כלומר, איך אני מסתכל על המצב, משנה את המצב. אני ראיתי שם מישהי כתבה משהו על עייפות, אז גם בהחלט עייפות יכולה להיות משהו כזה. אם האדם עייף, אז אפשר להגיד, וואי, אתה בדיכאון, אתה מדוכדך, אתה בורח, אבל אפשר להגיד, רגע, אתה צריך שנייה אחת לצאת ממשהו כדי לחלום אותו או כדי לחשוב עליו בצורה אחרת. במובן הזה, אתה, ככל שאתה מדבר יותר, אני מבין את הצורך להחזיק את הפרדוקס ואת היכולת לראות בריחוק קירוב ובריחוק לא כתוקפנות, כמו שאתה אומר, ולא כהתנגדות. במובן הזה שהריחוק שנכפה עלינו, כשאנחנו יוצאים בצורה מודעת ולא מודעת החוצה, והאוויר המתבקש הוא קריטי לנשימה של המציאות הקונקרטית שמבקשת שמישהו ינשום אותה. עכשיו, אני יכול לצאת גם מישיבת הצוות או לצאת החוצה כי זה מעצבן אותי, ואני עושה את זה בגללי, אבל יכול להיות גם שזה גם תפקיד קבוצתי. זאת אומרת, מישהו יוצא החוצה, אם אני לוקח אלמנטים של ביון, של קבוצתיות, שמישהו יוצא בישיבת הצוות או שמחזיק למען הצוות את ההומור כדי שכל הצוות ינשום דרך התפקיד שלו ודרך מה שהוא עושה. אני חושב שאתם יכולים, כמו שאני רואה, אתם מאוד מזדהים עם זה, בגלל ששוב, היכולת שלנו, ואני חושב שפה לא סתם הלל אלה את המושג אמפתיה במובן הקואטיאני של הדבר, זאת אומרת, זה קריטי להיות אמפתי לקושי שלנו ולריחוק שלנו, ודווקא אמפתיה, אני חושב שאמפתיה יכולה במובן הזה להחזיק פרדוקס. אז בעצם, זה החלק השני. החלק הראשון זה המציאות הקונקרטית, המאוד קשה, הלחץ על הלחץ. החלק השני זה היציאה החוצה, זה הבריחה שהיא לא בריחה, אלא בריחה שהיא קירוב. ופה אני חושב שצריך להכניס את השאלה ואת היכולת לשאול איך אפשר לקחת את זה פנימה חזרה. ופה אני חושב שהילל, אני חושב שצריך לפתוח פה את המושג של מרחב פוטנציאלי. העניין של המרחב הפוטנציאלי כן הולך יחד עם חוש ההומור של קוט. אז אני אסביר. הרי המרחב הפוטנציאלי, שזה אחד המושגים אפופו של פרדוקס, וברגע שאדם נמצא בפרדוקס כבר יש לו מרחב, כי אין חד-חד מימדיות, למרות שבסוגריים לפעמים בן אדם נהיה בשיתוק, וזה כבר משהו אחר. אבל אצל ויניקוט המרחב הפוטנציאלי מתחיל, לפי דעתי אני אומר את מה שרוב האנשים כבר יודעים, בתיאור המאוד חמוד שלו על איך התינוקת לצורך העניין ממציאה במרכאות את השד. כלומר, אני תינוקת רעבה, מאוד אני צריכה אוכל, והנה בא השד שכל כך הייתי צריך אותו, צריכה אותו, ולא ידעתי שאפילו אני צריכה אותו עד שהשד הגיע. והפרדוקס הוויניקוטיאני הולך ככה. אני יכול להמציא את הדבר או למצוא את הדבר, למצוא ולמציא זה שורש דומה, אז אני יכול להמציא או למצוא את הדבר בתנאי שהדבר הזה קיים. וזה מחייב את ההיענות ההורית במקרה הזה של האמא, שהיא מגיעה עם השד ועם הבקבוק כדי לתת לי את האוכל. וחוויית התינוקת היא, יצרתי את זה. איזה גדולה אני מלכה. באופן יותר מבוגר, הנושא של המרחב הפוטנציאלי, על פי ויניקוט, או על פי הבנתי את ויניקוט, היא קשור להוויה של יצירתיות. והיצירתיות אומרת שבעצם יש לי יכולת לפעול ולהפעיל את העולם, ולשנות את העולם, ולשנות את המציאות. אז אצל ילד קטן,
ברגע שאני לוקח את, את כתיבה, ואני ילד קטן, ואני לוקח את העת, ואני הופך אותה למטוס, ואני עושה קולות של מטוס, בעצם אני כילד לא מוגדר ולא מוגבל לעת כעת. אני יכול לקחת את העת, והיא יכולה להיות עכשיו מטוס. במובן הזה אני לא מוגבל למציאות של הדבר, ואני יכול לשנות את הדבר על פי מה שאני צריך את זה. כשהדבר הזה קיים בצורה יותר בוגרת, אז היכולת ליצירתיות וללכת מעבר לדבר, ולהשפיע על הדבר, וגם בצורה יותר מתוחכמת, האופן שאני מסתכל על הדבר משנה את הדבר. וברגע שהדבר הזה קיים, אנחנו נמצאים באיזה חוסן, לצורך הדיבור של טראומה, בחוסן אל מול המציאות הקופת עצמה עלינו בצורה מאוד מאוד חזקה. והעניין של הפרדוקסליות היא קריטית בתוך האזור הזה. כי הרי אני לא מתכחש לזה שזה עת, ואני לא מתכחש לזה שזה מטוס. אני לא מתכחש לזה שיש חוקים של סדר יום ושעות ואוכל, ואני לא מתכחש לזה שבו זמנית צריך לעשות איזשהו שינוי על הדברים שהם קיימים. והאופן הזה הוא חלק מהחוכמה הניהולית. חלק מהחוכמה הניהולית קשורה ביכולת להסתכל אחרת על הדברים, גם שלי וגם של אנשים מסביבי, באיזה אופן שאומר, רגע, מה הם רוצים להגיד לי במובן החיובי של המילה, שמחפש מרחב, שמחפש משהו אחר, ולא לראות את זה רק כמה שתוקף אותי, למרות שיכול להיות שחלק מהפעמים זה מגיע בהתקפה. בעצם מה שאתה אומר, אילל, זה שהיכולת להתרחק מהסיטואציה לא חייבת להיות בחוץ. זאת אומרת, אני לא צריך לצאת החוצה מבחינה פיזית ונפשית על מנת ליצור מרחב. קודם כל, זה משהו פנימי, נפשי, שאני יכול להתחבר אליו בהינתן זה שאני מייצר אליו את התנאים הטכניים והפיזיים כדי שיוכל להגיע. וזה השלב השלישי של העבודה או של המצב שאנחנו רוצים להתייחס אליו. כי היכולת לייצר תנאים למרחב פוטנציאליים, זאת אומרת לייצר תנאים למשחק או להיות בין משחק לדמיון אולי באזור שלישי כזה שהוא לא משחק ולא דמיון, שהוא לא עת ולא מטוס וגם עת וגם מטוס כמו שאתה הבאת, הוא שבתוך הסדר יום יהיה אופציה לדבר הזה. זאת אומרת שהשיח, שבעוד שהשיח בתחילת הדרך היה השיח של קבלת החלטות, של החלטות, של קונקרטיזציה ברורה, של מציאות אחת ויחידה, אנחנו נצליח בתוך הסטינג לייצר מרחב שלא עסוק במציאות גריידה. זאת אומרת שאין לו שום עניין במציאות ובקונקרטיות הקיימת, אבל הוא חלק מתוך המציאות היומיומית. במובן הזה כל שיח של אנשי הצוות, מה שקראנו בכותרת שיח נפשי, שהוא לא שיח שבו אני מחליט מה לעשות ומה עושים ואיך מתמודדים וכו' וכו', אלא לשיח נפשי שהולך למקומות אחרים לחלוטין. זה יכול להיות בסבב של מה נשמע, וזה יכול להיות כמו שהלל דיבר על המציאות של הומור. כל אחד מספר עכשיו בדיחה. אני בעצם בדבר הזה, ואני אומר, חצי שעה כל הצוות יושב, מספרים בדיחות. הדבר הזה משחרר ויוצר את האופציה ליצירה עצמה. מאפשר מרחב, אני מייצר מחשבה על המציאות, או מעבר למציאות, שאיננה המציאות עצמה. אולי, אולי, אולי פה אני הולך אני פתאום מבין מה זה, זה לקרא, אני מתהווה. זאת אומרת, אני לא יודע איך ויניקוט אומר, זה becoming on being, זאת אומרת, אני מתהווה. הסבב הזה יכול להיות בדיחות, מחשבות, אסוציאציות, שיוצרות הבנה, כי אין רק מציאות אחת, אלא יש כמה וכמה מהמציאויות. אני אגיד על הדבר הזה, שאני אומר לי שרוב אנשי מקצוע בתחום הטיפולי מכירים את זה שיש לנו לפעמים ישיבת צוות, ולאחר מכן יהיה לנו מעין ישיבה, או מה שנקרא לזה הדרכה מוסדית. ישיבת הצוות תהיה מופנית לדברים הנדרשים ביום-יום, והדרכה מוסדית תהיה מה נשמע, משהו כזה, שהיא לא עובדת רק על הטיפולים, אלא תהיה משהו שפותחת. אז חלק מי, שוב,
ומוטל כאן, מוטלת כאן אחריות מאוד גדולה על אחראי הצוות. זאת אומרת, אחראי הצוות צריך להיות עם כתפיים רחבות, כדי להיות יכול בתוך סיטואציה שהאחריות מוטלת עליו או עליה, ובו זמנית לשחרר. אבל באותה מידה גם אנחנו יודעים שהרבה מהצוותים בנויים על זה שיש מנהל, יש עובד סוציאלי, יש פסיכולוג, והם אמורים להיות בעצם שותפים לצוות ההיגוי כדי לעזור ולשלב בדיוק את המבט, גם קצת המעבר, ואפילו הפרו, מה שירון אומר, אפילו בעניין הזה של הומור, או אפילו בעניין הזה של, של אסוציאציות, או אפילו בעניין של חלימה, ואפילו אם אני עושה סבב של, אוקיי, איך כל אחד רואה את הדבר, כבר בדבר הזה אני פותח אפשרויות נוספות, מה שלפעמים קוראים לחשוב מחוץ לקופסה. אז היכולת להבין שהסדר הוא לא רק בסדר, זה מה שאני חושב, ירון, שאתה אומר בהתחלה, אלא הסדר קיים גם בזה שיש אי סדר, היא הפרדוקס המאתגר, אבל גם נורא נורא מאפשר. ולכן לא כל יציאה החוצה, לא כל בדיחה, לא כל עייפות, לא כל שבירת הכלים היא שבירת הכלי על מנת להרוס, אלא היא יכולה להיות בגישה הוויניקוטיאנית, שבר של הדבר הזה על מנת לפתוח משהו. זה נורא נורא מסובך, אבל עם המחשבה הזו נפתחים אין ספור אפשרויות נוספות שהן לא רק שליטה מוחלטת במצב אחד לאחד במובן הקונקרטי. במובן הזה אני חושב שהיכולת לעשות סטינג של מרחב של דיבור שאיננו קבלת החלטות הוא שחרור מהקונקרטיות על ידי השמירה מהקונקרטיות. זה שוב הפרדוקס. זאת אומרת, אם אני מצליח בתוך הסטינג לייצר משהו שהוא לא קבלת החלטות, והוא אוויר, הוא בעצמו שומר על הקונקרטיות, כי הקונקרטיות מתרחקת, וכשהקונקרטיות מתרחקת, אני מצליח לראות משהו, אני מצליח להבין משהו, אבל יותר מזה אני יכול אולי לראות או לייצר קונקרטיות אחרת או מציאות אחרת. זאת אומרת, במובן הזה, הריחוק, שוב, הוא הקירוב. אני כן אחדד משהו לגבי ההומור שדיברת עליו מקודם, כי בעולם העתיק בימי הביניים, אני מאמין שכולם מכירים את זה מהסרטים, אז יש תמיד בחצר המלך, בימי הביניים ואפילו בימים קדומים, את ליצן החצר. עכשיו, זה מעניין למה יש ליצן החצר. עכשיו, שתדעו, ליצן החצר, הוא היה, ככה, מופיע בהמון מחקרים, קיבל שכר על הליצנות. עכשיו, למה הוא קיבל שכר על הליצנות? כי כשהמלך היה כועס, כשהמלך היה ברגע של משבר, ברגע של קושי, אחד היחידים שיכל להוציא אותו מהסיטואציה, זה לא האנשים החכמים, אלא אותו ליצן שהיה מצחיק אותו, שהיה מראה איך המציאות הקונקרטית, איך המציאות שיש או שחור או לבן, פתאום הצבעים מתבלבלים. והשחרור הזה על ידי זה של, שהליצן היה מראה למלך או למלכה, איך המציאות היא מצחיקה, היא פתטית, היא מורכבת. המלך לא היה רואה בזה מתקפה של ליצן המלך, אלא דווקא היה מברך אותו, כי הוא היה מבין עד כמה חשוב הרגע הזה שבו מישהו פותח לי מרחב בצורה מוזרה לחלוטין, שהיא לא תוקפת, היא מתרחקת, על מנת, על, על מנת, על מנת להתקרב. אני רק אוסיף כאן, אני רק אוסיף כאן שאלף, אני מאוד אהבתי את הדימוי שדיברנו לפני יום-יומיים על, על ליצן החצר וליצן המלך, כי זה באמת דבר שבאמת היה תמיד תמוע לי, ואפופו מבט מחודש, זה נותן מבט מחודש על הדבר הזה, בתוך הדיבור הפרדוקסלי, או בין, הדיבור בין הכלל או הכללים לבין הפרט, גם פה יש עוד מקום מאוד חשוב. כי ברגע שאני עושה כלל, שהוא עוד פעם חיוני, והוא קשור לנוכחות ונתינה ואכפתיות, ודברים מאוד מאוד חשובים, אני עושה הכללה. ואנחנו יודעים שרובנו, ולא צריכים להיות ילדים בקבוצה, בפנימיה או במועדונית, רובנו זקוקים גם לאיזשהו ייצוג אישי אינדיבידואלי. ולכן, ככל שהצוות וראש הצוות יכולים גם לתת ביטוי אישי, בין אם זה לצוות ובין אם זה לילדים, אז אנחנו עושים איזה תיווך וקשר בין הכלל לכולם,
לבין לפחות ההרגשה וההכרה האמפתית בהרגשה או בצרכים של כל אחד מהפרטים. הדבר הזה בדרך כלל גם מגייס אנשים להיות חלק מהכלל, כי ככל שאני מגיע יותר ויותר כללים, אני עשוי או עלול יותר נכון למחוק את האינדיבידואליות ואת הביטוי האישי של כל אחד ואחד. ככל שאני עושה איזשהו סבב ואני שואל ואני באמת מפנים את זה, לא כרק לסמן וי, אני נותן לקולות השונים באמת לא רק להיות נשמעים, אלא גם לשנות את הכלל. אז זו עבודה, שוב, מאוד מאוד מורכבת, אבל בלעדיה יש סכנה לאיזו התכנסות מאוד צרה, והיא יוצרת, מה שירון, אתה אמרת בהתחלה, מעין לחץ על הלחץ כבר. אני רוצה לסכם או לחדד שהמצב השלישי, שבו אנחנו מדערים את הצורך להבנות בתוך השגרה, תנאים למרחב פוטנציאלי, לא כהתקפה על השגרה, אלא כשגרה על השגרה, שמירה על השגרה. זאת אומרת, אם אני מצליח לראות בתוך השגרה מרחב ריק, שבו מה שיהיה בו הוא מה שיהיה, הוא הדבר החשוב ביותר. זאת אומרת, כמו שתיארנו, יש שלושה שלבים, השלב הזה שאני בלחץ, השלב שאני יוצא, והשלב שאני חוזר חזרה, אסוף יותר בשביל להבין שהבחוץ והבפנים יכולים להיות בפנים כל הזמן. לא חייבים לצאת החוצה, זאת אומרת, לא חייבים להתחיל לעשן סיגריות או לשתות הרבה קפה או להוציא את הכלב. אבל זה אפשרות. ושוב, האמפתיה שזה לוקח זמן, גם בשגרת חירום, גם למי שרגיל, הם דבר... יורון, אנחנו לא שומעים אותך. יורון? לא, יורון, לא שמענו את החלק האחרון. אוקיי, אני יוסיף ואני אגיד שבצורה פרדוקסלית לו, הזמן שהיינו, הלל ואני, אולי המקום שהיה אופציה למרחב פוטנציאלי. זאת אומרת, בעצם הדיבור והמפגש ביני לבין הלל, יצרנו תנאים שכל אחד ממכם, פתאום משהו קרה לו, פתאום לא היה עסוק בדבר עצמו, אלא בהבנה או במגע שלו עם הדבר, בדיאלוג של הדבר, מבחינת לא, מבחינת זה שחזל אומרים, דע מאין אתה בא. זאת אומרת, לפני, להבין מאיפה אני מגיע. לא כתוב שאני צריך לעשות, כתוב קודם כל שצריך להיות במגע עם ההבנה מאיפה אני בא. והדבר, אני מקווה הזמן הזה של הלל ושלי ביחד יצר לכם את האופציה לחשוב מחשבות ולהתרחק מהקונקרטיזציה. לי בכל מקרה זה נתן שעה רחוק מהאישה והילדים, זה כבר מרחב פוטנציאלי עצום, זה אני חייב להגיד. אני אסכם בשני הערות, אחד על הוונטלציה ואחד על האחריות. על המושג הוונטלציה, לפי הבנתנו, זה מושג לא טוב. כי וונטלציה כאילו מתארת הוצאת אוויר, מבלי שיש מישהו מהצד השני שאוסף את הדבר. ואיפה שיש הוצאה של משהו, או הזמנה של משהו, מישהו צריך להיות שם כדי לקנות את זה. זה ה-responsibility. אני לוקח משהו בתוכי, לכן אנחנו לא מדברים על ונטלציה, ההפך, אנחנו חושבים שהמושג הזה הוא מושג לא טוב. הדבר השני, על האחריות. האחריות היא בראש ובראשונה על ראש המשפחה, ראשת המשפחה, אחראית הצוות, רכז ומשמרת, מדריך, אבל לא פחות מזה, האחריות מוטלת על כל אחד בתוך הצוות. כלומר, אפרופו האמפתיה, אני עכשיו איש צוות בצוות שיש לי מנהלת, ואני רואה אותה מתכנסת לתוך קונקרטיות. אם אני רק מתחכם איתה על הקונקרטיות שלה, ולא אמפתי לעומס שבו היא נמצאת, אז אני בעצם לא עושה מרחב פוטנציאלי, אני רק מכניס אותה יותר לפינה. ככל שאני יכול להיות אמפתי כאשת צוות, או כאיש צוות, למנהל או למנהלת שלי, אני פותח אצלם איזה מרחב, כי הם גם הם זקוקים שאני אבין אותם. אני אומר את זה כי הרי ברור שכל מי שנמצא בתפקיד של אחראי היום, הולך לטעות. הרי מי שעובד, מי שעושה לא טועה. והמון המון טעויות אנחנו עדים לזה, בין אם זה ראשי מערכות ובין אם זה ראשי צוות וכל מיני דברים כאלו. זה נתון שלא ניתן להימנע ממנה. מה שכן אפשר לעשות, זה להיות באמפתיה, לא מתנסת, על האומס ועל הצורך לקיים מסגרת, להכיל ולהיות נוכחים, ולראות אם דרך ההבנה, עצם העובדה שאני מבין את האדם, אני באופן הזה פותח מרחב אצלו, גם אם אני לא אומר לו, בוא תראה את ההרצאה של ירון והלל על מרחב פוטנציאלי. אלא האמפתיה כשלעצמה, היא יוצרת מרחב פוטנציאלי.
אני מודה גם לכם על ההזדמנות, ואנחנו נשמח בעד הזמן שנשאר להתייחס לשאלות. שירה, את רוצה לרכז את זה? האם אתם רואים את השאלות ואת ההתייחסויות? נראה, אני רק רואה את החלק מזה, אני לא רואה את כל הרצף. את רוצה לנסות לרכז חלק מהשאלות? אני אנסה לרכז. קודם כל, תודה גדולה. תודה גדולה לך, הלל, ותודה גדולה לירון. אני חושבת שזו הייתה באמת הרצאה מרתקת ודרך התבוננות נוספת על מה שעובר עלינו בימים האלה. נרכז קצת שאלות. שאלת בעצם, קודם כל מודה על מה שנתתם, והוא שואל, האם הכוונה שהשלב השני בעצם הופך להיות עבודה בתוך הצוות ולא יציאה החוצה? כלומר, האם צריכה להיות הבנייה של מרחב פוטנציאלי בתוך העבודה עצמה? אני לא שמעתי עד הסוף את השאלה, ירון, אתה שומע? כן, התשובה היא כן, התשובה היא שבסופו של דבר כל העבודה, משה, היא מרחב פוטנציאלי. זאת אומרת, בסופו של דבר, אנחנו צריכים לבוא לעבודה כדי לייצר מרחב פוטנציאלי. זאת המטרה. זאת אומרת, עדיין אפשר לצאת החוצה לעשן סיגריה, זה בסדר, או קפה, או לא משנה מה. אבל כל הרעיון הוא להבנות בתוך העבודה מרחב פוטנציאלי, עד כדי כך שכל המרחב הפיזי והנפשי הופך בעצמו להיות תנאים של התפתחות. הרי מרחב פוטנציאלי הוא הרגע שבו אני גדל, אני יוצר, אני גדל מהקונקרטיות, אני רואה משהו גדול, אני מתרחב. ולכן התשובה היא כן. התשובה היא כן, המטרה היא להבנות מרחב פוטנציאלי. אני אגיד איזה זיכרון שלי, דוקטור חזי כהן, שהיה מנהל של מוסד בני ברית, יש לו תמיד דוגמה על העץ. והוא מתאר על ילד אחד שמגיע חדש למוסד ומתחיל להוריד ענפים מהעץ הוותיק שעומד במרכז המוסד, וחזי גואר בו ואומר לו, מה אתה שובר את העץ? ואחרי זה חזי אומר שבעצם הוא מבין שהילד שמטפס על העץ, יש לו הרגשה שהעץ הוא שלו. קצת כמו למציא את השד. וכל עוד שהעץ הוא שלו, בהבנה של חזי, יש איזה אלמנט של יצירתיות. והדבר הזה נכון גם לגבי צוות וגם לגבי ילדים. שברגע שיש לי איזה שייכות לדבר, אז יש לי איזה רכושנות, וזה הצד הבעייתי, אבל יש לי גם איזה פוטנציאל שמה, שאני והדבר הזה קשורים עליי, ואני חלק מהדבר. והאזור הדמדומים הזה, הוא האזור שככל שאנחנו מבינים את זה יותר, אנחנו פותחים יותר אפשרויות, ולכן זה בתוך העבודה היומיומית של כולם, גם של הילדים, גם של הצוות וגם של ההנהלה. שאלה נוספת שככה מתחברת למה שאתה אומר, הלל, מעדינה היקרה, זה מי בעצם נותן את המרחב הפוטנציאלי לראש הצוות? מי שמנהל וצריך ככה לנצח על כל הפרמטרים שהצגתם. נכון, תמיד יש שאלה, מי שומר על השומרים? זו שאלה נצחית. וככל שהמערכות בנויות יותר נכון, ולא משנה אם זה בנק או משרד עבודה והרווחה או משרד החינוך, אז אמור להיות בעצם שומר לשומר, אבל לא במובן של השמירה של החוקים, אלא מכיל למכיל, או דוב שמחבק דוב שמחבק דוב. אבל כמו שאמרתי לפני כן, חלק נורא מרכזי, שזה גם תלוי באנשי הצוות שיכולים באיזשהו אופן, לא יהיר, לא יומרני, באיזשהו אופן להיות אמפתיה. אני אפילו לא אגיד שאנשי הצוות צריכים להכיל את המנהל, אבל אמפתיה לדרמה המאוד מאוד קשה, והדבר הזה נוצר באיזה יחסי גומלין, כי ככל שהמנהל משתמש באמפתיה שלו כלפי אנשי הצוות, אז זה נהיה במרכאות הכלי שבו כולם משתמשים כלפי המנהל. אבל אין ספק שבהחלט חייב להיות מישהו ששרי מאות ושרי אלפים שמסתכלים ורואים ומכילים ומקשיבים באמפתיה לכל המערכות. לכן המושג אמפתיה קצת מקבל זלזול יתר לאחרונה, אולי בזכות קורת הדבר הזה מקבל יותר מקום, הוא משאב מרכזי אנושי לחיים בכלל, הוא לא רק לפטנט טיפולי נקודתי. אני כן יוסיף ואני אגיד שאני חושב שמרחב פוטנציאלי
יכול להיות מול אדם, מול דמות, אבל הוא גם מרחב יצירתי, שיכול להיות גם מול קריאה, מול כתיבה, מול ריצה. זאת אומרת, יש רגע מסוים בחיים של כל אחד מאיתנו, שזה רגע שבו מתרחב לי משהו. וזה, ההתרחבות הזאת נוצרת במגע שלי עם עצמי ממרחק. אז ברור שעדיף שזה יהיה מישהו שאפשר גם לידי דיאלוג, אבל גם קריאה של ספר שפותחת לי משהו, גם ריצה שבאיזשהו שלב משחררת משהו. שוב, ואני חוזר לצחוק ולהומור ולכל אחד שימצא לו ליצן חצר מסוים, שהוא זה שמצחיק אותו, כי הוא משחרר אצלו את היכולת להתרחק מהמציאות הקונקרטית. מירב בעצם מוסיפה לנו שאלה לגבי בעצם מקומו של של המנהל, שבעצם בתוך כל אי הוודאות, איך אדע כמנהלת שאני במקום הנכון במרכאות עם הצוות? בפרדוקס אתה אף פעם לא יודע שאתה במקום הנכון, אפרופו מה שירון אמר על becoming, אצל ביון יש לו מושג מוזר כזה על becoming O, אתה מתקרב, אבל לעולם אתה לא משיג אותו. כל עוד שנמצאים, להבנתנו לפחות, בתוך הדילמה ובתוך הדיבור, ושוב, זה לא אומר שלא מתקבלים החלטות מדי פעם, ולא צריך לפעמים לקבוע משהו ברור, אבל ככל שנמצאים יותר במחשבה ובהתלבטות, אנחנו יותר מתקרבים לאזור. זה המקסימום שאני יכול לומר על זה. ירון, יש לך מחשבה? אני אוסיף על זה כן, המחשבה שלי זה שאם אני שואל את עצמי אם במקום הנכון או לא, אז אני כבר התחלתי להיות במקום הנכון. זאת אומרת, במובן נכון. הזה, אם אני בספק, היכולת להיות בספק ולא להגיד זאת האמת, אלא ללכת אחורה ולשאול, רגע, אני עושה נכון, אני לא נושא נכון, זה תפקידו של המנהל כל הזמן, ותפקידו של המבוגר כל הזמן. זאת אומרת, אם אני כל הזמן יודע מה אני עושה, אבל אם אני שואל האם זה המקום הנכון, אני כבר יצאתי מהשאלה, מהמחשבה שאני במקום הנכון. זאת שוב, המרחק והיכולת להסתכל על הדבר, הוא כבר מייצר צעד אחד קדימה, או צעד אחד רחוק, שבעצם מרחיק אותי ממה שחשבתי שהוא האמת ואין בלתה, והשאלה הזאת, אם אני כמנהל או מנהלת במקום הנכון, היא מעולה. אני חושב שזו שאלה שהיא פותחת מרחק פוטנציאלי מאוד מאוד עצום. אני אגיד על זה עוד דבר שבעיניי נורא נורא חשוב, וזה מושג שגם אני שומע אותו יותר לאחרונה, זה קשור לעניין של חמלה עצמית. כלומר, אם אני כמנהל מוכן להעיז לקבל החלטות, ומוכן לטעות, ויש לי חמלה לדבר הזה, אני גם כן מייצר מרחב פוטנציאלי. אם אני מפחד לטעות, ולכן אני משותק ולא פועל, או מקבל החלטות ולא מוכן לשמוע אף אחד, אני באזור הפחות טוב. התנועה שמקבלת החלטות איפה שצריך, ובו זמנית יכולה גם לקבל את היכולת של לטעות, היא חלק מהמרחב הפוטנציאלי שקשורה לאמפתיה. תודה. יעל מבקשת מאיתנו מה שנקרא הלכה למעשה. היא אומרת שריבוי המשימות, בעצם ה-overdoing, הדברים, המרוץ אחרי הזמן ולסמן וי על המשימות, במיוחד בשגרת חירום ובמיוחד עבור עובדי השטח, ככה שבעצם רצים בג'בלאות, מה שנקרא. איך הם עושים את זה באמת הלכה למעשה ולוקחים את המרחב הזה, את הרגע הזה להתרחק, שוב, בשביל להתקרב. שהיא בעצם בחוויה שאין אפילו רגע להתרחק, או רגע ליישם את השיח. יואן, אתה רוצה להתייחס לזה? אני רק אגיד שהאלמנטים שכשאני נמצא באלמנט הישרדותי, או במצב הישרדותי, אז אני מדמה את זה למישהו שנמצא על צוק, וכל צעד שלו זה או שהוא ימות או שהוא יחיה. ואז כל מעשה שאני עושה הוא הכל או כלום, הוא שחור לבן. אני חושב שעשר דקות... יורון, לא שומעים. יורון? ירון, נחזור מההתחלה, לא שמעו אותך בכלל. בכלל, בכלל? אוקיי. עכשיו כן שומעים. אוקיי.
אני אומר שהמצב שאני חושב שאני לא יכול לעשות כלום, או כל משהו שאני אעשה, הוא בעצם יערוס הכל, הוא מצב הישרדותי של אדם, אני מדמה את זה לאדם שנמצא על צוק, וכל צד שלו בעצם, אם הוא עושה את הצד הלא נכון, הוא ימות, ואם הוא עושה את הצד הנכון, הוא יחיה. עכשיו, זה מצב נפשי שבו אני לא מאמין שבשום מקום לא יהיה, ואני יכול להגיד גם מהניסיון שלי כמנהל מרכז חירום וקורת גג, שזמן שבו אני אומר, 10 דקות, 20 דקות, חצי שעה קרובים, אנחנו הולכים הצידה ומתכנסים, שום דבר לא יתפרק. עצם זה שאני אומר, בסטינג אני בונה מרחב שיכול לייצר מרחב פוטנציאלי, שלא יפרק, הפוך, הוא בדיוק הפוך, הוא יבנה, כי פתאום אני יכול לנשום שם. זאת אומרת, המעשה שאני עושה, לא רק שלא מפרק ושובר, אלא משחרר משהו, נותן מרחב, הוא לא מצמצם וגורם לי שזה הכל הכלום, אלא ממש, אני חושב, ואני חושב שאילל הדגיש את זה מאוד מאוד בשיח בינינו על התפקיד של המבוגר האחראי, להבין שהוא צריך להתמודד עם הקשיים והחרדות, שעכשיו 20 דקות אנחנו שותקים, אנחנו מספרים בדיחות, שום דבר לא יקרה, ועצם זה שאני אומר לעצמי שום דבר לא יקרה, אני כבר יצאתי מהמציאות. אני כבר במרחק מהמציאות, וככל שאני מבנה את זה יותר בשגרת החירום, זה הדבר שמייצר לי את זה שזה יכול לקרות. וזה יכול לקרות, כי גם בחירום, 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 אפשר לייצר זמן, וחובה לייצר זמן, כדי להתרחק על מנת להתקרב. אני רק אגיד שהמציאות חזקה מהתיאוריה, תמיד. כלומר, היישום של מה שאנחנו אומרים, זה החלק הקשה. לומר את זה, להקשיב את זה, זה חמוד. ואכן היצירתיות היא ביכולת של כל אחד. אולי אצל בן אדם אחד בדיחות זה דבר אסון. אולי זה יהיה בישול. יכול להיות שזה יהיה טיול. יכול להיות שזה יהיה שיחה קצרה עם כל ילד וילד במשפחה על כל מיני דברים. היצירתיות כאן, הוא לקחת את זה, אפופו השאלה, ולממש את זה, וזה באמת, באמת, צריך לקחת מגבת ולנגב את הזיעה. זה משימה משפחתית, ארגונית, ניהולית, חברתית, מאוד מאוד מורכבת, גם בתוך משפחה, גם אצל חברים. זה, אכן, אני מסכים עם השאלה, אני מצטנע, כי אני לא בטוח שאני יודע איך עושים את זה, מעבר לזה שיש מחשבה שהיא מובילה ניסיון להתקרב לדבר.